נמצא ראש הממשלה בנימין נתניהו לביקור בהודו בראש משלחת גדולה של אנשי עסקים. הפוטנציאל של הודו הוא עצום. האם ישראל באמת יכולה לנצל אותו? שלום, טל רשף, שלום מומחה לכם. למדיניות וכלכלת הודו. שלום לכם. אז מה הם רוצים מאיתנו, מה אנחנו רוצים מהם? אנחנו צריכים אחד את השני, כי אנחנו משלימים זה את זה. הודו היא מעצמה, היא שוק ענק של מעל מיליארד איש. הם צומחים בקצב פנטסטי, מהגבוהים ביותר בעולם כולו. היא צפויה להפוך להיות מעצמה בעוד לא הרבה שנים. וזה שוק שאנחנו חולמים עליו למוצרים שלנו. מצד שני, מה שחסר להם בינתיים זה, זה את הטכנולוגיות של הקו הראשון. אז הם רוצים לקחת מאיתנו טכנולוגיות, ואז הם לא יצטרכו גם אותנו. הניסיון הזה עבר לנו גם בסין. הניסיון הזה קיים כן, בכל מקום. אתה תמיד את הטכנולוגיה שאתה פיתחת, ואם אתה מצפה שיצטרכו אותך בעוד 30 שנה עם אותה טכנולוגיה, זה לא עובד, אתה צריך כל יום להמציא את המחקר. Okay. Okay. תראה, מה שקרה, הודו הייתה תחת ה השליטה של הסוביוט-יוניון של בריאות המועצות. עכשיו היא עוברת בעצם להיות בעצם תחת האמריקאים. זאת אומרת, ישראל, 1.3 מיליארד הם כבר הגיוסת 1.3 מיליארד. ישראל צריכה להתחלות עכשיו באמריקאים במגרש ההודי, כי פקיסטן עובדת עכשיו עם סין. ופה תחרות קשה תהיה לישראל. מה, מה ישראל צריכה לעשות מול התחרות האמריקאית? ישראל צריכה לתת את מה שלאמריקאים אין. קודם כל, העובדה שאנחנו יותר קטנים, אני רואה את ה... אני עובד הרי כל החיים שלי עם חברות טכנולוגיה ישראליות. הם דינמיים, הם פתוחים לשינויים, הם מוכנים ללכלך את הנעליים בבוץ, מה שמנהל אמריקאי לא תמיד מוכן. הם חושבים על רעיונות מחוץ לקופסה שמקדימים את האמריקאים. הם גמישים יותר בפעילות דווקא בגלל שהם יותר קטנים, כי על חסקה אתה יכול להסתובב יותר מהר מאשר על נושאת מ� דברים של אמריקאים היא אין. היא נותנת להם, אבל, אבל האמריקאים גם יכולים לסגור את הברז באיזשהו שלב. גם היה לנו כמה סיפורים בזמן האחרון של עצירת חוזי נשק. למה, ש... זה מה שאני שואל אותך, למה עצרו את החוזה הענק הזה? תראה, זה חוזה אחד ספציפי משמעותי מאוד מול רפאל, של טילים למשרד ההגנה וכמה ההודי. וכמה חודשים קודם היה עם טעס. עם טעס היה פה סיפור אחר לגמרי. במקרה של רפאל אין חשד לשוחד או שחיתות או כל דבר אחר, יש פה איזה משהו שונה לחלוטין. Uh, ולפי הדיווחים שאנחנו מקבלים, שהם עדיין לא קיבלו אישור רשמי, יש פה איזשהו מאבק של פוליטיקה פנימית. שלהם. של uh, חש... כן. עכשיו, אין פה עניין של סגירת הפעילות הביטחונית מול ישראל, כי ברקע רצים בינתיים עוד המון המון חוזים אחרים, גם עם רפאל דרך אגב, אבל גם עם חברות אחרות. כלומר, ההודים לא סוגרים לנו את הדלת, יש איזה משהו נקודתי שם. ואתם יודעים מה, יכול להיות שבעוד כמה חודשים החוזה הספציפי... אני מודה. לא תודה רבה, איך עושים ההודים, תודה. תודה רבה שהיית אצלנו. בשמחה. בדיגוד...